ערב טוב לכולם, חודש טוב לכולם. ברוך השם, כבר הייתה לכם דרשה אחת, לא נאריך יותר מדי. חודש הרחמים והסליחות, לפי כמו שהסימנים נראים בעולם, ייתכן אולי שזה החודש האחרון שיש אפשרות לעשות תשובה אמיתית, מי יודע. איך שהדברים מתפתחים בעולם, אולי לא נגיע לאלול בעוד שנה, יכול להיות שזה הצ'אנס האחרון. בתורה כתוב, דרשו השם בהימצאו ביותו קרוב. מה פירוש ביותו קרוב? השם תמיד קרוב לכל יהודי ויהודי בעולם. מה זה דרשו השם ביותו קרוב? אלא חודש הרחמים והסליחות, זה כמו שנקרא ברגן, עסקת חבילה. הקדוש ברוך הוא בא ליהודי, נו תעשה משהו, בוא נראה. תתעורר, תתחיל, 5%, 10%, אני מיד עוזר לך, אני עושה איתך עסקה, מוחקים, בצרורות. מה שאפשר ביום אחד בחודש הזה לעשות, לפעמים לוקח חודשים בשאר השנה. חודשים. לפני כמה שעות הגעתי מהולנד, מאמסטרדם. הייתי שם כמה ימים. גם כן, יהודים בהולנד מתעוררים. הולנד זה לא ישראל, פה כל ישראלי הוא חשוף לתורה. כמה שהוא רק רוצה, בכביש, במכונית, באוטו, בבית, בהרצאות של רבנים כל שנייה בכל מקום. זה עולם אחר שם, עולם אחר. אנשים שם גדלו במציאות אחרת, אפילו שם, מי היה מאמין, דוקטור יהודי הולנדי, בכלל בחיים שלו לא שמע, פתאום מתחיל להתחזק. והשלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דבר השם. אני ארעיב את כל האנשים בעולם לרוחניות. איזה רוחניות, זה כבר עניין של בחירה. הקדוש ברוך הוא לא כופה על האדם. יש כאלה לא עלינו מתעוררים לרוחניות, מחפשים באסלאם, בנצרות, בכל מיני כתות. לא חזר אנשים שמחפשים רוחניות במקומות לא נכונים. אבל אנחנו עם ישראל, יש לנו תורת אמת, אנחנו עם היחיד שאפשר להוכיח את התורה שלו בצורה שכלית, מדעית. אין עוררין על התורה שלנו, אין. אין יום שאני לא מקבל מכתבים מערבים, מפקיסטנים, משוודים, מאיטלקים, מכל העולם, מקסיקנים, גויים. שומעים הרצאה או שניים ומיד מתחננים, תעזור לי להתגייר. מה צריך לעשות? אני אבוא לניו יורק, אני צריך לנסוע לארץ, אני צריך להתגרש, אני מוכן הכל. שיעור, שניים, מקסימום שלושה, מתהפך להם כל החיים. ממש. אתה רואה מציאות שאתה חושב לעצמך מעניין, אם היינו מגיעים לשבעה מיליארד גויים, ומשמיעים להם כמה דרשות, כגון תורה ומדע, תכלית החיים, האימות שהיה לי עם הכומר, מספיק שהם יראו את זה. היה לך מיד חצי מהגויים בעולם נהפכים או ליהודים או לגויים צדיקים או לאוהבי ישראל. אחד מהשלוש. כבר היה כל העולם מתהפך. רק עניין איך להגיע אליהם, זה החלק הקשה, זה צריך הרבה כסף בשביל פרסום. אבל למי שאתה כבר מגיע, על כל 10-5 משתנים, כמרים עוזבים כנסיות. אתה יודע מה זה כומר שעכשיו יש לו מאות אנשים או אלפי אנשים בכנסייה, הוא מתפטר ועוזב את הכל ומתחיל להתגייר בסתר. באוקראינה, כנסייה של 5,000 נזירים. הוא שמע שתי דרשות, עזב את הכנסייה, ברח משם, בין לילה. עזב את הכל. 5,000 נזירים נוצרים באוקראינה, שהוא העיד בפניי שכל אחד מהם שונא יהודים פי 100 יותר מהנאצים. הוא אומר, אם הם רק ישמעו שאני מתכתב עם רב, ישחטו אותי ואת כל הילדים פה באמצע הלילה, לא נקום בבוקר, בלי שום ספק. רק ישמעו שאני מדבר עם רב יהודי, ישחטו אותנו. מה אתה מציע? אמרתי לו, מה אתה חושב? כמה זמן תוכל לשחק תפקיד כפול? לשבת במקום התמה הזה, לענות להם שאלות על הנצרות המטופשת שלהם, בזמן שאתה יודע שהכל זה בלוף, מה, אתה צריך כסף, כבוד? אני לא צריך להגיד לך מה לעשות. עוד חודש אתה כבר תקים מהם. לא עברו יומיים, הוא ברח משם ונעלם. למה? קשה לאדם לחיות בשקר. הבעיה שרוב האנשים לא יודעים מה האמת ומה שקר.
הרבה אנשים מחפשים את האמת, אבל לא מצליחים למצוא. צריכים לבכות לקדוש ברוך הוא כל דקה ודקה מהחיים, שיעיר את עינינו, לא רק בתורתו, שיעיר את עינינו באמת. מה זה אמת בעולם הזה? כי גם כתוב בחז"ל שלפני שהמשיח יבוא, האמת תהיה נעדרת. מה פירוש? יש שני פשטים לזה. פשט אחד, קשה יהיה למצוא אמת. קשה מאוד. כל אחד טוען שיש לו את האמת, והעולם מבולבל מאוד. אפילו בתוך היהדות יש את זה. ודבר שני, זה שהאמת תהיה נעדרת מלשון עדרים עדרים. בקבוצות קבוצות. אלה יש להם קצת מהאמת, אלה יש להם קצת... אלה, הקבוצה הזאת, הם טובים בתפילה, באמונה. הקבוצה הזאת מתחזקים בצניעות. הקבוצה הזאת, זה עיקר שלהם זה חסד. הקבוצה הזאת זה עמל התורה, פלפולי תורה וזה. הקבוצה הזאת, כל קבוצה יש לה זה משהו שהם מיוחדים בו. תחבר את כולם, תשליך את הרע של כולם, ותחבר את כל הטוב שבכולם, קיבלת יהדות מושלמת. אבל אין את זה כמעט ואין את זה במקום אחד הכל. זה מחולק לקבוצות קבוצות. השקפות, לפעמים יש השקפה שהיא כמעט כולה נכונה, ואז בא איזה דבר אחד והורס את הכל, או הורס חלק. גם בהשקפות זה לא כל כך פשוט. כי לפעמים בן אדם מחפש את השם, הוא הולך בדרך מסוימת, וההשקפה שלו היא לא נכונה, לא נכונה, לא לפי הרמב״ם, לא לפי 13 עיקרים של היהדות. ויש לו פגם אחד, חבל, חבל, בן אדם משקיע, צנוע, קם, מתפלל, לומד, עושה חסד, שומר על העיניים, אוהב את השם, בסוף הוא מגיע לשם, אומרים לו, אבל יש לך פגם אחד, אחד מהרגליים של השולחן שבור. יש שולחן, אבל רגל אחת, לפעמים מספיק שרגל אחת, זה כבר הורס את כל השולחן. ידוע, יש עבירות שאדם עושה, ואחר כך הוא עושה עליהן תשובה. מה הדין של אדם שעשה תשובה על עבירה מסוימת? איסור דאורייתא, עשה עליה תשובה אמיתית. כידוע לכם, הרמב״ם בהלכות תשובה מפרט איך עושים תשובה על כל עבירה ועבירה. מצוות עשה, מצוות לא תעשה, מצוות לא תעשה שיש בהם קראת, איך זה מצריך איסורים, מה צריכים לעשות, וידוי, יום כיפורים, מסביר את כל הנתונים שם. יש לי הרצאות שלמות על זה. זה נקרא הלכות תשובה, זה מופיע בשילוב עם רבנו יונה שערי תשובה, איך עושים תשובה אמיתית. עכשיו, אדם שעשה עבירה מסוימת במשך תקופה, ובאמת עשה עליה תשובה, מה פירוש עשה עליה תשובה? דבר ראשון, איך שהוא הבין שמה שהוא עושה זה עבירה, דבר הראשון, מה זה בתשובה? בושה נוראית ממלאת לו את הלב. ככה הוא חושב, וואו, איך אומרים בארץ? איזה פדיחה. איך עשיתי את זה לקדוש ברוך הוא? אז כל הגוף שלו חידודים חידודים, הבשר שלו צמרמורת. איך עשיתי כזה דבר 10-20 שנה? איפה? אנה עבור, אנה אלך, איפה אני אתחבא? אז אדם כזה, קודם כל שלב ראשון, מיד, בושה נוראית. אם אין בושה, התשובה לא תהיה מושלמת. אדם הראשון שחטא, שעתיים הוא חי, הוא כבר חוטא. רק ברור אותו, כמה שעות הוא נברא, הוא כבר חוטא. אבל חטא רציני. מיד הקדוש ברוך הוא גירש אותו מגן עדן. אדם היה צריך, גן עדן היה בעולם הזה. הגן עדן מתואר בתורה. נחלים, עצים, גן עדן עלי אדמות, בלי דאגות של פרנסה, בלי ערבים, בלי חמאס, בלי אייסיס, בלי רקטות, בלי ביבי, בלי השמאלנים, בלי כל זה. חיים אידיליה, בלי שום דאגות. אף אחד לא צריך לאכול את עצמו. ככה העולם היה צריך להיות. טעות אחת של אבינו הראשון, עד היום משלמים את המחיר. והאדם הראשון, מה באמת הטעות שהוא עשה? הרי זה דבר טבעי לחלוטין מה שהוא עשה. אני מוכן לעשות אתכם ניסיון. קח כל בן אדם, תגיד לו, אני נותן לך עכשיו וילה 30 חדרי שינה. 30 חדרי שינה. הווילה היא שלך מתנה. החדר הזה אסור לך להיכנס. כל שאר החדרים, תעשה מה שאתה רוצה, אורחים, ילדים, זה שלך. אבל החדר הזה אסור להיכנס. מה הדבר הראשון שהוא רוצה לעשות? להיכנס לחדר הזה, לא מעניין אותו 29 חדרים האחרים, בכלל. הראש שלו רק על החדר הזה.
אומרים לו, אבל נתנו לך 29 חדרים, עזוב את החדר הזה, לא, אין לי מנוחת הנפש. איך אמר אמן, כל העולם משתחווה לו, יהודי אחד לא מסכים. מיליונים משתחווים לך, טיפש, שתוק, תעלי מים. לא, לא, לא. כל זה אינו שווה לי. לא שווה כלום. מה? מיליון איש היום משתחוו לך, אחד סרב. מה אתה עושה בגדיל? תעשה את עצמך שאתה לא רואה, תגיד שהוא חולה נפש, תגיד שהוא משוגע. מה אתה עכשיו הולך עושה סיפור? מכאן התחילה המפלה שלו, על האחד הזה. זה לא פשוט. אז האדם הראשון, מה באמת היה החטא שלו? מה, כשבחרו הציב אותו בכזה דבר? מהעץ הזה אל תאכל. עץ הדעת. יש אדם שעכשיו יש לו הזדמנות לקבל דעת ולא ירצה דעת? מי יעמוד בכזה ניסיון? אומרים לאדם, הנה יש לך כוס עכשיו. עכשיו אתה, עד עכשיו אתה ראש אטום. אטום. הקרש יותר חכם ממך. אבל אתה עכשיו שותה את הכוס הזאת, נהיה את הרב אלישיב. הרב עובדיה. מי לא יסכים כזה דבר? תגידו לו, אבל שמע, זה, איך אומרים? זה לא חוקי. הכוס הזאת זה לא חוקי. אבל מה? אתה שותה את זה, הזיכרון שלך לא יאבד שום דבר. המחדות, המוח שלך, כל הלכה, כל דין, אתה רואה כל הזמן את אור השכינה, כל דבר בעולם מיד תדע, זה אמת, זה שקר, זה טוב, זה רע. אבל מה? השם אמר אסור. כמה אנשים יעמדו בניסיון הזה? איך אומרים, הגאון מבינה, הרי יש הלכה שאסור ללמוד תורה בתשעה באב. אסור ללמוד תורה. פיקודי השם ישרים מסמכי לב. התורה היא מאוד משמחת את הלב. אם בן אדם לומד תורה והלב שלו לא שמח, סימן שהוא בשיא העומק של הטומאה. שהנשמה שלו היא מוקפת בכל כך הרבה קליפות, שהאור של התורה אפילו לא חודר לתוך הנשמה. לכן קודם כל צריך תשובה רצינית, תשובה מקווה וכו'. אחרי שמתנקת הנשמה, אז התורה נכנסת במכה. התורה היא מונחת על הקליפות. ברגע שניקית את הקליפות, היא חודרת, וברגע שהיא חודרת, נפתח לך האור של העולם. אז זהו זה, אחרי זה אתה כבר לא יכול לחזור לבלוף של החיים שלך שהיו עד עכשיו. אז הגאון מווילנה לא יכול היה להפסיק דקה ללמוד תורה. שנייה, כל החיים שלו למד. 50 שנה הוא למד רצוף, אחרי 50 שנה שהוא לא ראה את אחותו. זה לא כמו היום, פייסבוק, סקייפ, מה שלומך? ברוך השם, את נראית טוב, בואי נסתכל עליה במסך, נגמר. טלפון, לא היה את כל זה, לפני 250 שנה. ברגע שעכשיו אתה הלכת לרחוב אחד, ואחותך הלכה לעיר אחרת, רוב הסיכויים שעד יום מותך לא תראה אותה יותר. אין כמו היום, מה, יש דרך לחפש? מה, אתה עושה סרצ' וגוגל? שרה כהן, הנה יש פה, היא כנראה באזור הזה, תוך שבוע אתה מוצא אותה. זה לא עובד ככה. לא היה חשמל, לא היה טלפון, לא היה כלום. 50 שנה לא ראה את אחותו, איך שהוא מצאו אחד את השני. בן אדם לא ראה את אחותו 50 שנה, היא נכנסת אליו לבית. מה התגובה ההגיונית שאדם צריך לעשות? וואי, השתבח שמו, את חיה, איזה עושר, אני שמח, מה שלומך, איך בעלך, איך הילדים, תספרי לי עלייך, מה עבר עלייך, שבי, תביאו אוכל, תביא, לך תביא סטייקים, תעשה לה על האש, מוחמד, בוא הנה, תלך לסופרמרקט, כן? מה? אחותך אחרי 50 שנה. כמה גאון מביא לנה 10 שניות. אמר לה, אני מאוד שמח שאת חיה, השתבח שמו, מודי לה השם, בעולם הזה אין זמן לבזבז, ניפגש בעולם הבא. מה? שלום. 50 שנה, תגיד את זה לאיזה פרסי או בוחרי, חודש הוא יפקה מהילבון. אח שלי אחרי 50 שנה לא פתח לי שולחן. הגאון מבינה במדרגות לא של בני אדם, הרי מגיל 9 מלאכים התחננו אליו למד אותו תורה, אמר להם, עזבו, אני אגיע לזה לבד, לא רוצה קיצורי דרך. אם יבוא אלינו מלאך, עזוב גיל 9, גיל 90, אתה כבר עיוור עם המקל, עקום, הולך ברחוב ככה, בא אליך מלאך, אתה רוצה שאני למד אותך סודות המרכבה, מה קורה ברקיע השביעי, כיסא הכבוד, מי זה מלאך גבריאל, מי זה מתת, מה זה, מה? בטח, מה? בוא עכשיו אני אקרא, ילמד אותך הכל. הוא יתפוס, איך אומרים, שכח מהמקל, יתחיל לרוץ, כמו בן 20. אומר לו, הגאון מווילנה בתור ילד, עזוב, אני אגיע לזה לבד. אין, זה לא אותו דבר, מתנה כמו בעמל.
לכן כששואלים, מי היהודי הכי גדול בהיסטוריה? אז הדבר הראשון שבא לראש, מה, משה רבנו, מה? לא קם נביא כמשה. והמשה הוא גדול הנביאים, זה אחד משלושה עשר עיקרים של היהדות. הכניסו את זה בשלושה עשר העיקרים של הרמב״ם, שמשה הוא גדול הנביאים. אבל במציאות, מי היהודי הכי גדול שהיה בהיסטוריה? רבי עקיבא. איך, מה? מה, רבי עקיבא הוא חי בדור של משה, הוא דיבר עם השם? הוא שמע את קולו של הקדוש ברוך הוא אומר את הדיברות מן השמיים, ראה את ההר עולה באש. מה, רבי עקיבא, בסדר, רבי עקיבא היה ענק בתורה, אבל איך אפשר להגיד שהוא גדול ממשה? מה הסיבה? א', הוא בעל תשובה. במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים מלידה לא עומדים. זה א'. דבר שני, משה רבנו קיבל דיסק מהשם. שט! כל התורה בפנים. מתנה. לא היה עכשיו 80 שנה ללמוד תורה. השם הכניס לו את הכל, וזהו, הנה, הכניס לו דיסק עומקי. הכל בתוך הראש. יש לך את כל התורה. הדיסק התורני בתוך הראש. שומעים? אפילו הציפורים צייצו ששמעו משה רבנו. שומעים? בקיצור, רבי עקיבא, כל מה שהרוויח, הרוויח בעמל. בעוני, בייסורים, בתקופה של הרומאים. סרקו את בשרו במסרקות של ברזל, הזה שהוא זיקה את הרבים ולימד תורה. יש לו מעלות, חביבי, רבי עקיבא, זה לא פשוט. אז באמת, הגאון מבילנה, תפסו אותו התלמידים לומד תורה בסתר ביום תשעה באב, עם הגמרא פתוחה. התלמיד ראה אותו, כבוד הרב, אסור ללמוד תורה בתשעה באב, רק דברי אבל וזה לא עלינו. אמר לו הגאון מבילנה, אני יודע שעכשיו אני עובר עבירה, ואני יודע שאני אקבל עליה גיהנום, ושווה לי לשבת בגיהנום שנים, כדי לא להפסיד את היום הזה של הלימוד. אני מוכן לשרף שנים באושוויץ בשביל לא להפסיד יום אחד של לימוד תורה. ואנחנו פה בשכונה, איציק, תבוא לשיעור. יש ליגת האלופות, דבר איתי עוד חודש. ליגת האלופות, אני לא יודע מה זה בכלל, אבל בסדר, יש כזה דבר. יש כדורסל. איזה אחד זורק חתיכת אור לתוך סל מבד. העולם עומד. מעמד הר סיני, מיסטר ג'קסון זרק כדור, כולם בוכים וצועקים, וואו, עשרת הדיברות ירדו לעולם פעם שלישית. מיסטר וויליאם זרק חתיכת אור עם איזה מקל, או איזה שחקן, אני יודע מה, בעת באיזה חתיכת כדור. 20,000 פלגמטים, צורחים, גרעינים, כמו קופים בספארי, מה זה לך, אבל אתה בן של הקדוש ברוך הוא, אתה הולך לדברים המטומטמים האלה, שם צורקים וצורחים, כאילו שהמשיח הגיע. שהמשיח יבוא, הם לא יצרכו ככה ויקפצו על הגדרות. שהמשיח יבוא, הם ככה יקפצו? מה פתאום? יגידו, שלום כבוד הרב, סלפי, משיח, תעמוד רגע. סלפי, מהרגע שנחתתי פה כבר 70 סלפי עשו לי בשלוש שעות, בשדה תעופה, בחנות, בזה, בדרך, זה המודה החדשה, אם יש כאלה באמריקה עם מקל כבר, מסתובבים עם מקל, אולי נמצא איזה מישהו להצטלם איתו. שומעים? פעם היה הרב אליעזר בן דוד בארגנטינה, אחד הרבנים הגדולים. הוא כבר בזקנתו היום, אבל לפני הרבה שנים הוא היה נוסע הרבה לארגנטינה. בשנת 1978, למניין הגויים, הוא היה בארגנטינה, בבית של יהודי ארגנטיני בבונוס איירס. הוא רב של הפרסים, תלמיד חכם. פתאום, שעת ערב, שאגה כזאת הוא שמע, כל הבניין רעד. ברחובות, צפצופים, השתוללויות, דגלים. הוא שואל הרב את היהודי שם, מה זה? מה הולך פה? אומר לו, היה שעכשיו משחק ארגנטינה, כנראה הם הכניסו גול. אז הרב אליעזר בן דוד אמר לו, אתה יודע איזה בושות, איך אני מתבייש. אני מתבייש בעצמי, הוא אומר. אז הוא אמר לו, מה עכשיו זה שייך אליך? הוא אומר, אני בחיים שלי לא הייתי כזה שמח שאני בן של הקדוש ברוך הוא. לא רצתי ברחובות עם דגלים וצרחתי.
כמו הטיפשים האלה שרצים אחרי חתיכת כדור, שזה החיים שלהם. תהיה הם חיינו ואורך ימינו, גול מימין, גול משמאל. השם קרן לעמו ירים. בחיים הוא לא שמח ככה, הוא מודה. הוא אומר, אני כל החיים שלי לומד תורה, משתדל להיות צדיק, הוא העמיד אלפי תלמידים. ומה הוא אמר בסוף? הוא אומר, אני אף פעם לא הגעתי לכזה רגע של עושר וריצה כמו משוגע ברחובות. מה? לקפוץ למזרקה. במציאות. אם יהודי עכשיו חילוני גילה מה זה להיות בן של הקדוש ברוך הוא, פתאום מבין שיש אמת, יש חיי נצח, כמה שינויים קטנים שהוא יעשה בחיים שלו, הוא זכה לנצח נצחים של עונג שאי אפשר לתאר אותו במילים. הגמרא אומרת, אם תיקח את כל תענוגות העולם הזה של כל האנשים, של כל הדורות ביחד, כל סוגי התענוגות, 80 שנה של תענוגות של איציק, 80 שנה של ראובן, 80 שנה של אברהם, 90 שנה של יעקב, חבר את כולם עכשיו, כולל כל הגויים, כל מה שאתה רק רוצה, בתקופה של 6,000 שנה, גם איזה הר של עונג, איזה הר של עונג, הר ענק, זה לא ישווה לשעה אחת של יהודי צדיק על השכר שלו בעולם הבא. איפה זה כתוב? יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה. שעה אחת בעולם הבא, חביבי, כבר עדיפה על כל העולם הזה מתחילתו עד סופו של כולם ביחד. את זה אתה רוצה להפסיד על זה שאתה נוסע במכונית לסופרמרקט בשבת או לים? תפסיד את הכל על השטויות האלו. אז אם בן אדם גילה שפתאום, וואו, אז החיים זה לא סתם, אבק ברוח, 60-70 שנה ומתים ונאכלים על ידי התולעים ונגמר. לא, בעצם זה רק התחלה של נצח, של מיליונים של שנים, של כיף. רק צריך כמה דברים לעשות, והנה זכיתי. כמו דוקטור למשל, לא יודע, בארץ הדוקטורים הם לא מרוויחים הרבה כמו באמריקה, אבל דוקטור באמריקה הוא יכול להרוויח מעל מיליון דולר בשנה בקלות. אם הוא איזה מנתח טוב וזה, הוא יכול להרוויח מיליונים. כמה זמן הוא לומד? לומד איזה 7-8 שנים בבית ספר לרפואה, נהיה רופא או משתפשף עוד כמה שנים ונהיה מיליונר. ואחרי זה לפעמים הוא פותח לעצמו קליניקה ומביא רופאים אחרים, הוא כבר יכול לעשות עשרות מיליונים, ויש לו כבוד ומכבדים אותו, הוא מלומד. אתם יודעים איך זה, אני לא צריך לספר לכם על מה דשיקרא מה הולך פה. אז עכשיו הוא מוכן היה להשקיע 8 שנים על הכבוד שיקראו לו דוקטור, אני יודע מה. כמה הוא היה מוכן להזיע מבחנים וזה. להיות יהודי זה לא כל כך מסובך. קודם כל הרבה מהדברים זה תענוג גדול. אמרתי, ללמוד תורה אתה יושב נהנה, אתה נהנה מכל רגע. אתה לא סובל, עובדה, תראו כמה אנשים באו פה הלילה. באו כי הם יודעים ששיעור זה כיף, זה מחזק, זה מאיר את הנשמה, זה מקרב אותך להשם. זה עונג שהנשמה היא צריכה אותו, אין מה לעשות. דברים אחרים, יש אנשים שנהנים לעשות חסד, אז ברגע שהם עוזרים לאחרים, יש להם עונג גדול בזה. כן? אדם שחי חיים עם משמעות, אז החיים שלו יותר טובים, המשפחה יותר טובה, הילדים יותר טובים, הנישואים יותר טובים. בעבודה יש לו יותר סיפוק, הוא מבין, החיים זה לא ריצה אחרי הממון. כל המהות של החיים שלו, כל הערכים שלו משתנים, לגמרי, מקצה לקצה, אמנם זה תהליך. אבל אחרי זה תקופה מסוימת, תגיד לו לחילוני לשעבר, תחזור לימים שהיית פעם, תחזור. אפילו תגיד לו, השם נותן לך עכשיו פס, כרטיס, אתה פטור מעונש, כבר הוכחת את עצמך, זהו, עברת. עברת את המבחן, מחכה לך בעולם הבא מקום יפה מאוד. כמו שהשם אמר למשה רבנו, רב לך, אתה מסודר, יש לך הרבה, אל תדאג. לא, לא, תן לי להיכנס לארץ. לא, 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 בסדר, אתה מסודר, רב לך. שקט, שתוק, אל תתפלל יותר, מספיק. תפללת 515 תפילות, אין לך, אתה לא תיכנס לארץ, לא יעזור כלום. אתה מסודר, אין לך מה לדאוג. יראה לו את פתחה של גיהנום. ראה משה רבנו מה הולך שם בגיהנום, התחיל לשקשק. החל משה רועד. משה החל רועד. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, אתה לא תעבור שם. רק אחרי שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה לא תיכנס לשם, הוא נרגע. אנחנו, כל אחד מאיתנו חי באיזו אשליה, בלי יוצא מן הכלל, שביום שאני אפטר מן העולם, יבואו כל מלאכי השרת, ישירו לי, יבוא בשלום, ינוחו בשלום על משכבותם, כולו לא, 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 לא,
יבואו כל הסבות והסבתות, יעשו חפלה, צדיק בעל העיר, מחכה לי כיסא בין רבי עקיבא לרבי שמעון בר יוחאי על הבמה בגן עדן. מה? אתה יודע מי אני הייתי פעם? תראה איך נהייתי, מה הייתי, מה נהייתי. הוא לא יודע שאפילו הציפורן של רבי עקיבא עוד לא הגיע לרמה שלה, לציפורן. כך עכשיו חתכה מהציפורן של רבי עקיבא, עוד לא הגענו לרמה הזאת. אבל אנחנו אוהבים לדמיין דמיונות. העולם הזה זה לא פיקניק, חביבי. אדם לעמל יולד. מה אתה חושב? הורדת את העגיל, גזרת את הקוקו, תמשיך להסתובב עם ג'ינס קצר עם חורים, בגלל שאתה בא לבית הכנסת לפעמים עושה טובה, אז אתה נקרא בעל תשובה? מה? איפה אתה חי בדמיונות? זה נקרא בעל תשובה? זה נחמד. ברוך השם, אתה כבר לא מחלל שבת. לפחות יש לך סיכוי לעולם הבא עכשיו. מה שלא היה לך קודם. אבל העולם הזה זה עבודה על המידות, יסודית יום יום. אתה קריזיונר, אתה חייב לצאת מהבעיה הזאת שנקראת קריזות, כעס. כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. אתה קמצן, פוחד ללכת לשירותים שלא תצטרך לאכול שוב. אוכל עולה כסף. אז אתה ככה, זה מחלת נפש. מה, אתה רוצה לעזוב את העולם בכזו מחלת נפש? איך תעמוד ביום הדין מול השם שיראו לך כמה התחננו אליך לעזרה עם כל המיליונים שלך ולא עזרת? אתה חייב לרפא את הבעיה הזאת. אחד עצלן הולך לישון בשבע בערב, קם בשבע בערב למחרת. רק רוצה כל היום לרבוץ, לא רוצה לעשות שום דבר. תן לו לישון, חוף הים, שמש, גלים, בבית הוא יושן, בים הוא יושן, בעבודה הוא יושן. כל היום רוצה לישון. אז האדם הזה יש לו מחלת נפש שנקראת עצלות. אין בן אדם פה בחדר פה היום מבלי לפגוע באף אחד כולל בעצמי שאין לו איזה סוג של מחלת נפש. אנשים חושבים חולה נפש זה אחד שמדבר עם עצמו, עושה פרצופים. אתם מכירים את אלה בפארק? מה יש לך אתה משה? שתוק וריציק, עושה פרצופים, משנה קולות. אז אומרים זה משוגע, נו מה אתה רוצה? הוא מדבר עם עצמו, יש לו פיצול אישיות. זה נכון, זה סוג של מחלת נפש. אתה חושב שגאווה זה מחלת נפש פחות קטנה? תדע לך שגאווה זה מחלת נפש הרבה יותר גדולה. כי האדם הגאה, לעולם הוא לא יהיה מאושר. אין, הוא לא יכול בחיים להגיע לאושר. כי תמיד יהיה איזה מרדכי שלא משתחווה לו. הושיבו אותו בחתונה עם הגב לתזמורת, 20 שנה ויכוחים עם אחיו. תתבייש לך. עזרתי לך כל כך בחיים, או שמת אותי כמו כלב בפינה. פעם היה הרב סעדיה גאון לפני 1,000 שנה. היה ענק שבא תקופת הגאונים, זה עוד לפני הרמב״ם. פעם אחת הוא נתקע בסופת שלגים, חיפש מקום לישון, מצא איזה מוטל, מוטל. אז היו יהודים, גויים, נכנסים, היו שלגים שם. נכנס למוטל. אמר להם, אני צריך חדר לישון. אמרו, הכל תפוס, סופה, הכל תפוס, אין לנו מיטות, אין חדרים, אין כלום. אמר, אני אשן על הרצפה. אמרו, אנחנו לא מרגישים בנוח, אדם זקן, לא ידעו מי הוא. זה לא כמו היום, אתה מכניס שם של רב בגוגל, יוצאים 50 תמונות. לא ידעו מי זה, רואים יהודי זקן. הרגישו לא בנוח, הגויים שם. אמרו לו, אדוני, אתה זקן, אנחנו לא מרגיש בנוח לתת לך לישון על הרצפה כמו איזה כלב. אין לנו מקום. אז הוא אמר להם, אז מה עדיף שאני אשן בשלג וימות מקור? בחוץ? ברוחות? לפחות פה חם, שמתים חימום. עכשיו הייתי באמסטרדם, סיפרו לי שם שהיה איזה לפני כמה שבועות, חודשים, באו לשם כמות ענקית של ברסלבים. לא יודע כמה מאות, אולי, לא יודע, אפילו אולי יותר. הוא אומר, פתאום נחתו בעיר הזאת כמות אדירה של יהודים שם, עם הילדים שלהם, אין להם איפה לישון, ישנו ברחוב על הרצפה, על המדרכה, אומר ילדים, אנשים ישנו יום יום, התחילו לדפוק, אין להם איפה לישון, לא ידענו מה לעשות. התחלנו לעשות טלפונים, איפה שישנו אולי בבית ספר, ושינו פה אנשים, ישנו על הרצפה, לא היה איפה לישון. עד שבאו הגויים, אמרו, אתם יודעים מה? אם מחר בערב אנחנו נמצא ילד פחות מגיל 16, ברחוב אחרי 21:00 או 22:00, לא זוכר איזה שעה הוא אמר לי, אנחנו ניקח את הילד הזה לפוסטר קר של גויים, משמע לאימוץ. זאת אומרת, ההורים שלו לא יכולים להיות אחראים לשלומו,
חוק במדינה, לוקחים את הילד הזה, מכניסים אותו למשפחה גויים, והמדינה משלמת להם כסף שיאמצו את הילד בכפייה. לוקחים אותו מההורים שלו לפי צו בית משפט. רק הם שמעו ככה, התחילו להיכנס כולם ללחץ, טלפונים, תדאגו שמחר לא ילדים בערב. אנשים ישנו על הרצפה. אז אותו דבר, רב סעדיה גאון, הוא לא הייתה לו ברירה, אז הלך ישן, אז ישן על הרצפה. יש כאן משטרה בחוץ? כן, יש פה עולה. יש רכבים שחוסמים פה את החנייה, אז יש מספר שניות, תמצאו ותזיזו את הרכבים שלכם, שלא יהיה פה דוחות, זה הרב סליחה. תודה. אז, הרב סעדיה גאון, מה, כל כך הרבה רכבים חונים קבעו, מה הולך פה? איפה הם נכנסו בכזה רחוב קטן? כל אלה. וואו, 30 איש יוצאים. שורכת. בקיצור, הרב סעדיה גאון ישן על הרצפה. בבוקר ראה אותו יהודי. 5 בבוקר התחילה הזריקה, לא היה חשמל. איך שמתחילה הזריחה, מתחילים לזהות פרצופים. ראה אותו איזה יהודי שוכב על הרצפה, רב, גזג, רב, זקן. היהודי התחיל לצעוק, שומו שמיים, איך קרה כזה דבר בעם ישראל, גדול הדור ישן על הרצפה. תאר לך חס ושלום, אתה בא לאיזה מוטל באיזה עיירה נידחת, אתה יושן שם, קם ב5 בבוקר, בא לצאת לתפילה, רואה את חכם עובדיה עליו השלום, בזמן שהיה חי, שוכב ככה, יושן על הרצפה, על המדרכה בתור המלון. היית מתעלף, וואו, צועק, בוכה, פודרה, מה קרה? איך היית מרגיש רע? היית מקלל את הרגע שהלכת לישון. איך לא ראיתי שכבוד הרב אין לו חדר, הייתי מכניס אותו אצלי לחדר, הייתי יושן אני בחוץ. היית מרגיש יסורי מצפון, אף על פי שאתה לא השם. כך היהודי כאשר אמור להרגיש. מה? תורה מוטלת בזויה על הרצפה וכו'. אז שראה אותו היהודי התחיל לצעוק, אז בעל המלון גם היה יהודי. אז בעל המלון שמע צעקות, מיד הגיע לבדוק מה קרה. אמרו לו, אמר לו היהודי, איך קרה במלון שלך שגדול הדור ישן על הרצפה בכזה ביזיון? מי זה גדול הדור? אומר, זה הרב סעדיה גאון, זצ"ל. אומר, וואו, איך קרה כזה דבר? למה לא אמרו לי? אמר, אני באתי, אמרו, אין מקום, ישנתי פה, ועשיתם לי חסד, מה? אז היהודי בא למלון גם התחיל ככה לפקוט, הרגיש לו בנוח, אבל כבוד הרב מכילה, היית צריך להגיד, ואנחנו לא ידענו מי כבודו. אז אמר לו הרב, זה שאתם לא ידעתם, אתם פטורים, ועשיתם לי חסד, ואני חייב לכם, הכל טוב יפה. אין לכם שום טענה בשמיים. אבל אני הרגע למדתי ממך יסוד כל כך חשוב בחיים. אני למדתי ממך, מבעל המלון. כל עוד לא ידעת מי אני, אז ראית מישהו זקן שוכב על הרצפה, הרגשת יסד לא בנוח, נגמר. ברגע שאתה הבנת מי אני, תראה מה קרה לך, איזה שברון לב. ואני, סעדיה, עוד לא הבנתי מי זה הקדוש ברוך הוא עד היום, שאני אפקה כמוך ואתבייש על מעשיי. כשאתה הבנת מי אני, תראה איך אתה מרגיש נורא. אם אני הייתי מבין מי זה השם, גם אני הייתי מרגיש כמוך. ואיזה עבירות הוא עשה בחיים שלו? אולי לא אחת אפילו. אנשים כאלה עשו עבירות. עוד מעט ביום כיפור אנחנו נקרא את הוידוי הגדול של רבנו ניסים, קורע ומזעזע כל לב. איך הוא מסיים את הוידוי שלו? אם אבוא לפרט את חטאי, הזמן יכלה והמה לא יכלו. אם אני אבוא לפרט עכשיו את הרשימה של החטאים שלי, הזמן בכדור הארץ ייגמר ואני עוד לא אגמור את הרשימה. וזה אדם שאני מוכן לחתום עליו בשני ידיים, שלא עשה עבירה אחת בכל ימיו. איך אדם כזה יכול לעשות עבירה שכל החיים שלו היה שקוע בתורה? איפה היה זמן לעבירות? מה היה אינטרנט? מה היה טלפונים? היה כדורגל? היה חוף ים עם אנשים ערומים? מה היה? היה קניונים? ללכת לטייל? מה היה? פיצות? מה היה אז? חשמל לא היה. היה ככה מנורת נפט או מנורה של שמן, יושבים ככה בקור, בחושך, ולומדים תורה בכתב יד. אפילו הדפסה לא היה. לא היה דפוס, היה בכתב יד. היו כותבים עם קנה או עם נוצה.
ככה היו לומדים, עם קצת אור, קצת אש. זה היה העולם. לא היה אפשרויות שיש היום. היום זה דור, השטן השתלט על העולם טוטלית. טוטלית. אין רחוב בעולם שהוא לא בבעלותו הבלעדית של השטן. אפילו לא בבני ברק. אפילו אתה הולך, מכניסים לך זוהמה לתוך 100 שערים, שזו שכונה שמוקפת. תיירות! שם כמה שלטים יש שם, נשים להתלבש ולבוש צנוע. כמה פעמים כבר שמעתם שהיו שם תקריות שמביאים לשם גויות או חילוניות ונכנסות לשם בחוסר לבוש והיו שם כל מיני תקריות. השטן השתלט על כל פינה, אפילו בכותל אין צניעות. נכנסים לך בתוך הכותל כל העובדי עבודה זרה, כל הרפורמיות, כל פינה בעולם השטן השתלט. תגיד, נכון, ברחובות השטן השתלט, אבל מה עם בתוך הישיבות? גם בתוך הישיבות השטן יש לו מקום נכבד מאוד. קודם כל, החדר של הקפה הוא הבעל הבית שם. קפה, סיגריה, קפה, סיגריה, הוא הבעל הבית. פוליטיקות, דיבורים, ויכוחי סרק, לשון הרע, גם זה נכנס בתוך העולם של הישיבות. מה, חסר פוליטיקה? מי יבחר? מי יזכה? מה דעתך על ראש הממשלה? מה דעתך הוא? ייכנסו לכנסת? לא ייכנסו? הוא ככה וזה קרה ככה, שמעת מה קרה? נכנס בתוך הישיבות. הרב יהודה צדקה זצ"ל, ראש ישיבת פורת יוסף, הוא למד מעל 20 שנה חברותה עם אחד הרבנים שם. ביום שהוא נפטר הצדיק הגדול, ביום שהצדיק הגדול הזה נפטר, באו לחברותה שלו, אמרו לו, כבוד הרב, אנחנו מבקשים מכבודו להספיד את הרב יהודה צדקה. למדתם מעל 20 שנה מהבוקר ככה ביחד, כל יום כמה שעות. מסתם אתה האדם הכי מקורב אליו בעולם. אמר להם אותו רב, אני בכלל לא מכיר אותו. אני לא יודע עליו אפילו פרט אחד. אמרו כמן, כבוד הרב, מה? אתה יושב איתו שעות כל יום 20 ומשהו שנה, מה זה לא מכיר אותו? אומר, ביום שהחלטנו ללמוד חברותה, נשבענו זה לזה. שאנחנו לומדים על תנאי שמעולם לא נדבר מילה אחת חוץ מלימוד תורה. כלום. לא מעניינים איך אשתך מרגישה. אז אדם הראשון, כל הכללות שאדם הראשון התקלל בהם אחרי החטא שלו, שום דבר לא עזב אותו אחרי שהוא חזר בתשובה. רבי יהודה הנשיא דחף את העגל לשחיטה בלי רחמים, קיבל כאבים, אבנים בכליות או בכיס המרה, כל יום היה צורח מכאבי מוות. אמר למשרתים שלו, היה עשיר כקורח, אמר למשרתים שלו, איך שאני מקבל התקפה ומתחיל לצעוק, מהר שימו אוכל לסוסים. כששמים קש לסוסים, הם צועלים, עושים רעש. כמו בני אדם בחתונה שמביאים את העוגות ואת הגלידה. ראיתם מה קורה? כולם נשאבים לצד. בטעות שלא יפסידו איזה גלידה, מה, נתנו צ'ק? מה, אני פה, מה, אני לא אנצל את הדיזרט, את הכינוח? שומעים? אז רבי יהודה הנשיא אמר, איך שאני מתחיל לצעוק? מהר, תוציאו קש. שימו קש, שהסוסים יאכלו, שהיהודים שעוברים ברחוב לא יצטערו שהרב צועק מכאבים. 13 שנה כאבי מוות יום יום. לא היה אקמול ואדוויל וכל הכדורים האלה עדיין. כאבי מוות. יום אחד המשרתת התעתה את הרצפה, היו עכברים, היא הייתה משחקת איתם גולף, מעיפה אותם, עם המטטה. אמר לה, גברת, ורחמיו על כל מעשיו. מה, לא, את לא יודעת שהקדוש ברוך הוא מרחם על כולם, על כל העולם, אפילו על בעלי חיים? באותה שנייה, הלכו לו כל הכאבים. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. 13 שנה רבי יהודה הנשיא עשה סליחות או לא? חודש אלול, עשה תשובה מראש חודש אלול עד יום כיפור, זה מהתורה.
דרשו השם ביותו קרוב, אני לדודי ודודי לי, ראשי תיבות אלול. יוד, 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 יוד. אני נגמר ביוד, לדודי נגמר ביוד, ודודי נגמר ביוד, לי גם נגמר ביוד. יוד, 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 40 יום של תשובה. אז זה כל טיפש ידיו. קל וחומר, רבי יהודה הנשיא, החכם המושלם. אז ודאי שהוא עשה תשובה. הוא עשה תשובה 100% כל שנה, 40 יום. הוא למד תורה כל החיים שלו. כל היום חילה כסף לעניים והכיל אותם. כל זה לא היה מספיק כדי לקחת ממנו את העונש? מה הולך פה? 13 שנה איסורים? מה? כל יום אומר וידוי. חתנו לפניך, אבל לא כמונו עם תזמורת. ריקודים ושירים וטוף. חתנו לפניך שלא, הלב שלו היה עולה בלהבות. תנאים מחיים מתים אלה, מה הם ילדים אלה? שהם עשו תשובה, זה תשובה מעמקי הלב. רבי יהודה הנשיא לא חזר למדרגתו הקודמת 13 שנה עד שתיקן את הבעיה הספציפית שהייתה לו. כל התפילות, כל הסליחות, הכל טוב יפה. אם אתה לא מתקן את המידות המושחתות שלך, התשובה היא לא מושלמת. היא לא מושלמת. אתה קריזיונר, אתה חייב להפסיק. אתה קמצן, אתה חייב להפסיק. אתה גפתן, אתה חייב להפסיק. אתה פרוץ בעריות, בהתנהגות, בחוסר שמירת העיניים, אתה חייב להפסיק. אתה עצלן, אתה חייב להפסיק. כל היום אתה רוצח אנשים עם הפה שלך, אתה חייב להפסיק. זה יפה מאוד שאתה עושה את זה, שומר מצוות, והפסקת לחלל שבת. הכל טוב, מצוין. ודאי, מצוין, טוב מאוד. ודאי שזה עדיף מכלום. אבל יש בעיות מהותיות, אתה לא יכול לעבור לזה לסדר ליום. דבר ראשון שאני אומר לכם פה, אני יודע שאני נשמע שנחתתי מהחלל החיצון, אבל אני אומר לכם עכשיו עצה. דבר ראשון, אם אתה רוצה להשתנות בחיים, תחליף את הצורה שאתה מתלבש בה. תפסיק להתלבש כמו שלוח. מספיק כבר כל הזמן מכנסיים עם חורים, ג'ינסים קרועים, חולצות עם כל מיני כתובות של גויים. תסתפר כמו בן אדם, מספיק עם הקרבולות, מספיק עם כל מיני תספורות של אני לא רוצה להגיד מה, ולהתלבש כמו בן אדם, כמו בן של מלך. אם היו אומרים לך עכשיו אתה הולך לפגוש את הרב הראשי לישראל, היית בא לו עם הג'ינס, עם החורים ועם הקפקפים, עם הנעל אצבע? חם, נכון שחם. היית בא לרב הראשי ככה כשאתה לבוש, חולצה אדומה, חולצה כתומה, חולצה ורודה, חולצה 50 צבעים, בלי שרבולים, גופייה, כל הקרס בחוץ. איך אנשים פה מתלבשים? מה זה פה? באמריקה אחד שמחלק מכתבים, אני הכי מרוד, לובש חליפה ועניבה. מחלק מכתבים, דבר. אין, מזכורת הכי עלובה יש לו. לובש חליפה ועניבה. למה? אנשים מכבדים את עצמם. קודם כל תחליף את הלבוש. החיצוניות משפיעה על החיצוניות משפיעה על הפנימיות. אני פעם לקחתי אחד, כהן, חבר טוב שלי, עוד מהימים שגדלנו פה בארץ. אני לקחתי אותו לילד אוטיסט בברוקלין, לפני אולי, לא יודע, 16 שנה, משהו כזה. והכהן הזה הוא חבר שלי מהנערות, גדלנו פה בבת ים. ופגשתי אותו באמריקה. הוא הגיע לאמריקה באותו שבוע שאני הגעתי. רואים שאין פה צירוף מקרים, ונפגשנו במנהטן הגדולה. מיליוני אנשים, להיפגש עם מישהו במקרה, זה יד השם, חביבי. ונמשכנו את החברות שלנו שם עד היום. כבר 26 שנה, אנחנו חיים שנינו באמריקה. כבר התחתנו, הבאנו ילדים, עוד מעט הילדים כבר התחתנו. כבר דור חדש. לקחתי אותו לילד האוטיסט אחרי שהוא חזר בתשובה. הוא היה לובש ג'ינסים ושם כובעי בייסבול. כובעים, למה? הוא עובד עם אנשים שחורים שם, באזורים של כל מיני גויים, בג'מייקה שם, לא כל כך מתים על היהודים שם, התבייש ללכת עם כיפה. איך שנכנס לבית של האוטיסט, עוד לא התיישב. האוטיסט התחיל להדפיס במחשב, תתבייש לך איך אתה מתלבש. הגיע הזמן שתתלבש כמו יהודי. עכשיו, החבר הזה שלי, אמנם הוא אדם מצוין, יש לו מידות טובות מאוד, אבל הוא לא פרייר. איך שהאוטיסט התחיל להתקיף אותו, הוא התקיף אותו בחזרה.
מה הוא אומר לו? מה אכפת לך איך אני מתלבש? העיקר הפנימיות, לא החיצוניות. מה האוטיסט ענה לו? נכון, אבל הפנימיות לא תשתפר בלי לשפר קודם כל את החיצוניות. איך שאדם לבוש יודעים עליו הכל מי הוא, מי א' עתיו. איך שהתספורת של הבן אדם, איך השערות שלו, איך כל שערה שלו בראש עומדת, יודעים עליו הכל. אני באים לי אנשים, הם יושבים איתי אחרי השיעור, באים, ספרים לי כל מיני הבעיות שלהם, רוצים להתחזק, ואז אני אומר לו, אתה חייב להפסיק עם הגויות. אז הוא מסתכל עליי עמום, מה, מה? אמרו לו, תפסיק לעשות עבירות עם הגויות. זה הורס את כל הברכה בחיים, הכל, פרנסה, בריאות, הקרבה להשם, אין, מוריד אותך, אתה לא יכול להתקרב להשם עם התומה הזאת. רגע, רגע, אבל איך ידעת, כבוד הרב, מישהו אמר לך? לא, אני לא מכיר, הרגע הכרתי אותך. אז איך ידעת, מה? אז אני אומר, הוא חושב שיש לי איזה רוח הקודש. אמרתי, אין לי רוח הקודש, יש לי רוח הקוטג'. פשוט מאוד, אני רואה את השערות שלך, רואה את השרשראות, רואה איך אתה לבוש, רואה את הטון של השמן ששמת בשערות ואיך אתה מטפח את עצמך. אני יודע שכל כולך שקוע עמוק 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 בעריות ובעבירות עם נשים. מה, אני צריך להיות גאון בשביל זה? שתי דקות כבר רואים על הבן אדם מי הוא, לפי איך שהוא לבוש ולפי התספורות שלו. רואים הכל. אתה יכול לראות על אדם אם הוא היפי, אתה רואה עליו אם הוא מסומם, אפילו אם הוא לא נראה כרגע שלקח סמים. לפי איך שהוא לבוש, לפי איך שהוא הולך, לפי איך שהוא מדבר, לפי דברים שהוא אוהב, אתה יודע בדיוק איזה טיפוס הוא. אתה יכול לראות ישר מי בן תורה אמיתי, דבוק בקדוש ברוך הוא, סולד מעולם השקר, מי בן תורה מזויף. מספיק שאתה מסתכל איך הוא עומד בתפילה, ואיך הוא תולה את הג'קט על הכתפיים, ואיזה גובה הבלורית שלו, אתה כבר יודע עליו הכל. אלף נאומים יגידו בשפחו, מראה אחד שלא מסגיר אותו. במקום. החכם בן ציון אבא שאול, שנייה, הספיק לו להסתכל על בן אדם, לדעת עליו הכל. שנייה. ככה יעידו כל התלמידים שלו שהם רבנים גדולים היום. שנייה הסתכל, הסטייפלר, מסתכל על בן אדם, הוא קרא אותו מכף רגל ועד ראש. חלק מהאנשים הוא היה מסלק מהחדר. אל תיכנס לפה יותר, תסתלק. מילה הוא לא דיבר. נכנס עם כיפה, מה? כשהחבר שלי בא לאוטיסט, אמר לו, תתבייש לך, למה אתה מתלבש כמו גוי? והחבר שלי היה לבוש חליפה שחורה עם חולצה לבנה וכיפה שחורה גדולה, כמו חרדי לכל דבר, כי הוא ידע שזו שכונה של חרדים, בורו פארק. הוא לא בא לשם עם ג'ינס וכובע קסקט, הוא הבין, זה בבית של רב האוטיסט הזה, בן של רב, ליפשיץ, אורבי, ליפשיץ, זה השם שלו. אז הוא אמר, אז החבר שלי אמר לו, עזוב אותך מהפנימיות, מהחיצוניות, העיקר הפנימיות. הוא אמר לו, אתה לא תבוא לידי פנימיות עד שלא תשפר קודם כל את החיצוניות. וזה כבר אפילו בצבא יודעים. איך שאתה נכנס לצבא, מלבישים אותך במדים, להחליף אווירה. המדים מחייבים. אתה מבין, נגמרו ימי הנערות. נגמרו השטויות, נגמרו המשחקים, קיבלתי אחריות. יש לי היום משימה בחיים. יש לי בוס, יש בתי סוהר פה. אסור לי לפשל, ימי דיזינגוף וחוף הים נגמרו. ימי הברים והקלאבים נגמרו. ימי הטיולים בהודו נגמרו. איך שילבישו לך את המדים? אני אתן לכם דוגמה. כך עבריין הכי גדול שאתה מכיר. מה שנקרא הכי לא לייף. חילה הכי גדולה בכדור הארץ. רוצח ילדים עם סמים, זנות. פרוטקשן, מה שאתה רק רוצה, אין דבר שידו לא בו. ואיך הוא מתלבש, ואיך הוא מדבר, ואיזה ברבריות, נורא והיום. אתה לא יכול לעמוד דקה לידו. אם אתה עצמך טהור, דקה אתה לא יכול לעמוד לידו. אתה מרגיש את הסבל בנשמה שלך. תלביש אותו חליפה ועניבה חודש. אני מוכן לחתום לכם, הנה יש כאן קהל גדול, תבוא תבדוק אותו אחרי חודש, הוא חצי בן אדם שונה כבר. נכון, הוא לא השתנה לגמרי, הוא עוד לא נהיה הרב עובדיה, תוך חודש. אבל כבר תראה שהוא בן אדם אחר לגמרי. תראה איך החליפה כבר משנה לו את כל המהות. איך שאדם מתלבש מכובד, הוא מתחיל להתנהג מכובד. איך שאדם מסתובב ערום ברחוב, הוא מתנהג כמו בעל חיים, לא יעזור שום דבר, הוא פורק עול.
פורק עול. מה אתם חושבים? הבבא סאלי כיסה את עצמו יותר ממה שאנשים של היום מכסות את עצמם. שערה לא יצא לו מהראש. גבר, מי אכפת לו עכשיו אם בן אדם בן 70 יוצא לו איזה שערה לבנה מהראש? מה יש כאן? מה? יש כאן איזה עבירה? מה? ואנשים במדרגות גבוהות. היה להם יראת שמיים, הלוואי שנזכה לאחוז מזה, הלוואי. מצבנו יהיה טוב. אם יהיה לנו אחוז מהירה של הבבא סאלי, וואה, איזה הישג אדיר זה מבחינתנו בעולם הזה. אחוז. יראת שמיים כזאת מפחידה. לא היה דבר בתורה שהוא לא החמיר בו. לא היה אצלו כזה דבר להקל. תמיד הכי חומרה שרק אפשר. זה מותר, מה? מותר. לא יעזור, יפסיד מיליון דולר. אני הכרתי את אחד הרבנים שהיו מאוד מקורבים אליו, הרב משה מלכה זצל. יש לו פה ישיבה לבני ברק 700 תלמידים, נפטר לפני שנתיים. רק ראית את האמונה של הרב הזה משה מלכה בהשם, היית מתחלחל, נבהל, כמה אנחנו רחוקים מהקדוש ברוך הוא. איזה דרגות של אמונה. מיליון דולר עכשיו תביא לו לא, כסף תמה, הוא שורף אותם בפנים שלך. שורף אותם, הוא צריך אותם כחמצן לישיבה, לעצמו. לא ייגע בכסף. לא, בחיים לא התחנף לרשע. בחיים, בחיים. לא היה אצלו בחיים שום ירידה לצורך למצוא חן בעיני מישהו. אין, לא היה אצלו כזה דבר. הוא היה מונח באיזה קהילה שנתנו לו כספים, היה לו וילה, שמו לו חדר שם עם מקווה פרטי, הכל. פעם אחת הם עשו עוול לאיזה מישהו, לאיזה אחד, קראו לו כדי לעזור להם לעשות עוול למישהו הזה. אמרו לו, המישהו הזה לא בסדר, אנחנו נלחמים בו, בוא תעזור לנו. אז הוא בא, תוך כדי 10 דקות, הוא פתאום ראה שהמישהו הזה צודק והם השקרנים הרמאים. הוא קם, אמר להם, אני 20 שנה אוכל אצלכם, שותה אצלכם, ישן פה, נתתם לי כספים, הישיבה שלי מתקיימת מהקהילה שלכם, מה אני יכול לבקש יותר? תודה רבה על הכל, לעולם אני לא אדרוך אצלכם יותר. אני מוותר על הכל. לעולם עשיתם עוול לבן אדם הזה, אני לא אדרוך פה יותר. שומעים? ויתר על כל המיליונים, הכל ויתר. מה עם הישיבה? אולי הישיבה תיסגר? אולי לא יהיה לך מה לאכול? לא עניין אותו בכלל, קודם כל האמת מעל הכל. מה אתם חושבים קרה לו? עבר לקהילה הסורית בברוקלין, קיבל פי 10. לעולם האדם לא הפסיד בחיים מלעשות את רצון השם ולדבוק באמת. לעולם. לעולם. בן שעושה את רצון אביו בעולם הזה, אבא מכיר לו הרבה טובה. תראה איזה ילד יש לי, כמה הוא עוזר, כמה הוא מוותר ללכת עם החבר'ה, כל מיני דברים שאני מבקש ממנו, ישר הוא מוותר על הדברים שלו, בא למעני לעזור לי. בחנות, בעבודה, כל מיני דברים. אז האבא כזה, בתמורה למה שהבן שלו עושה למענו, ילך ויכניס לו סכין בגב, מה? אדם בשר ואדם, גוי לא יעשה כזה דבר, גוי. אז הקדוש ברוך הוא יותר גרוע מגוי, ויותר גרוע מאחמד, מה? אחמד לא יעשה את זה לסעיד הקטן שלו. לא יעשה את זה אחמד. אם אחמד יראה שסעיד משרת אותו ועוזר לו, הוא יגיד, הבן הזה, יש לי אליו הרבה כבוד. יותר מאחרים, למה הוא מסור. כל אבא נורמלי זה ככה. אז מה, הקדוש ברוך הוא ייתן לבנים שלו שמבטרים ודבקים באמת, ומתלבשים צנוע ב-40 מעלות, ומנקים את העיניים שלהם מהטומאה של האינטרנט והטלפונים וכל הדברים שקורה היום בעולם, אז הקדוש ברוך הוא ישיב לנו רעה תחת טובה. מי שחשב אי פעם כזה דבר, הוא מעולם לא היה עדיין דתי דקה אחת בחיים שלו. מי שחושב שהשם ישלם לו רעה על הטובה שהוא עושה למען השם, אין לך כופר יותר גדול ממנו. לא צריך את הכופרים של שינוי ומרץ. הם בכלל אין להם מושג למה הם חיים האנשים האלה. סתם. אכול ושתוק כי מחר נמות. אבל אדם שמכיר שיש השם, יודע יש תורה, מנסה לחזור בתשובה, ובסוף אומר, כבוד הרב, אם אני אסגור את החנות 4 שעות לפני שבת, אני מפסיד $1,000. אני לא יכול לסגור ב2. נכון שצריך זמן להתכונן לשבת, אבל אין לי ברירה, מה? הקליינטים מתעצבנים, הם באים, הם רואים ב2, סגרתי את השער של החנות,
אני חייב, השבת מתחילה בשבע, אני חייב בשש, עד שש להיות בחנות. הוא מגיע שתי דקות לפני שבת, גומר עניין. מה זה? מה זה? זה חוסר אמונה בהשם. הוא חושב שעל ידי זה שהוא יכבד את השבת, הוא יפסיד כסף. איך אפשר לחשוב כזה שטות? אדם שחושב שעל ידי שהוא ייתן כסף לתרומה, נגיד לדיסקים, ויחלקו אותם לאלפי חילונים פה בארץ, ואחוזים גבוהים מהם יתחילו להשתנות ולחזור בתשובה, הוא חושב שהוא יפסיד את הכסף? הוא באמת יכול לחשוב כזו שטות? אני אספר לכם עכשיו סיפור ובזה נסיים. יש איזו אחת שהיא טוענת, אני לא יודע אם היא יהודיה, היא טוענת בשבועה שהיא יהודיה ממוצא סקוטי. למה קשה לי להאמין? כי היא שחורה. מילא הייתה אומרת לי אני יהודיה ממוצא אתיופי, אז הייתי מאמין. אבל היא לא אומרת אתיופי, היא אומרת אני ממוצא סקוטי. אז אני שאלתי אותה, מה יש בסקוטלנד? יש יהודים? היו יהודים בסקוטלנד? אומרת כן, היו הרבה. לא יודע, אולי ההורים שלה היו מאתיופיה והלכו לסקוטלנד, לא יודע. יהודיה לא, רק השם יודע. היא בטוחה שהיא יהודיה. טוב, יום אחד היה לה תאונה לאישה הזאת. הייתה לה תאונה, היא נפצעה. היא לקחה עורך דין והיא תובעת הרבה הרבה מיליונים על נהיה לה נזק בלב, נהיה לה נזק בגוף, סובלת מאוד ממצבה. אז היא אמרה לעורך דין, אני יכולה לקבל קצת כסף מקדמה? אין לי ממה לחיות, אני לא יכולה לתפקד יותר בגלל המצב שלי. שהביטוח ייתנו לי קצת כסף לחיות. אז הביטוח נותן לה קצת כסף, רק זה לא מספיק לה, היא רוצה לתת צדקה לדיסקים שיהודים יחזרו בתשובה. שומעים? היא לקחה כסף בשוק השחור ב-50% ריבית. שהיא שאלה אותי אם זה בסדר לשלם 50% ריבית. אמרתי לה, השתגעת? מי משלם 50% ריבית? זה היא מוטט אותה. אבל אין, זה לא כסף שלה, היא מלווה כסף בשביל לתת אותו צדקה על סמך זה שיום אחד יתקבל כסף מהביטוח. אני אמרתי לה, מי עושה כזה דבר? חכי שהביטוח ייגמר ושתקבלי את הכסף, תפרישי בין 10% ל-20%. שומעים? שומעים? אז אמרתי לה, תקבלי את הכסף, תתני בין 10% ל-20%. אבל עד אז אסור לך לתת צדקה. מה זה? בן אדם הולך מלווה כסף שיוכל לתת צדקה? היא אמרה לי, איך אני יכולה לישון בלילה שיש כל כך הרבה יהודים וישראלים פה עבודים, שאני יודעת שאם נחלק להם עוד כמה אלפי דיסקים, אז עוד 100 מהם יחזרו בתשובה וינצלו. אני יכולה לחכות עד שאני אקבל את הכסף מהביטוח? אני מלווה את הכסף, משלמת 50% ונותנת את כל הכסף הזה לדיסקים. שמעתם בחיים שלכם כזה? אני, נהיה לי חלישות הדעת. אמרתי, אני חשבתי שהתקדמתי בביטחון, באמונה. שמה אותי בכיס הקטן בשנייה, בעלת תשובה חדשה היא. שמה כל שנה וחצי דתייה. מההרצאות שהיא שמעה אותי באנגלית, חזרה בתשובה. אמרתי לה, בואי, אני אקח אותך לגיור. את כבר שומרת את כל המצוות. מה פתאום גיור? אני יהודיה, ואמא שלי הייתה יהודיה, וסבתא שלי הייתה יהודיה. תמיד היינו יהודים בבית. היא מתעקשת. אמרתי לה, בכל זאת, מה אכפת לך שנייה להיכנס למקווה? דקה לשם גירות, את במילא כבר, אולי כל החיים שלך בסוף יתברר שאת לא יהודיה. מה? לא הסכימה, מה? אני יודעת בוודאות שאני יהודיה. טוב, בסדר. אבל אני רק מראה לכם מה זה, בן אדם יכול להגיע לדרגות של אמונה וכך שבחו. היא אומרת, מה? היא אמרה לי, אתה אמרת בדרשות שלך שבן אדם בחיים לא יכול להפסיד מצדקה, נכון? אז איך אני אפסיד? ובאמת אנש בחור עוזר לה, ניסים קוראים לה, איזה דברים קוראים לאישה הזו, ניסים קוראים לה. למה? אמונה פשוטה בהשם. יש לנו פה סליחות אחרי? יש כאן סליחות, באיזה שעה זה אמור להתחיל? רבע לאחד? אז למשוך את כולם עד רבע לאחד? אוקיי, בסדר גמור. קיבלתי עכשיו אישור רשמי. לא, כי ראיתי שכמה התעייפו הלכו. סנקת סיגריה אולי, טוב. בקיצור, אומר ככה, תשמעו טוב, יש עבירות שאדם עושה ואחר כך עושה עליהם תשובה, אבל הוא לא חוזר למדרגתו הראשונה. ומה עוד? תשמעו טוב. תשמעו טוב. מעשה של פנחס בן יאיר.
נחצה הנהר בשבילו. שומעים? שאלו תלמידיו, האם הם יכולים גם כן לעבור? אמר, רק מי שיודע שמימיו לא פגע באף יהודי יכול לעבור. אז השאלה היא, הוא אומר ככה, קודם כל אנחנו רואים שהוא הקפיד יותר על בן אדם לחברו. לא אמר רק מי שיודע שלא חילל בחיים שבת. רק מי שיודע בוודאות שלא עשה, אני יודע מה, לא אכל חזיר. או לא עבד עבודה זרה. לא אמר את זה. הוא אמר רק מי שיודע שלא פגע באדם מימיו. שומעים? אז הוא אומר ככה. ואף אם היה שם תלמיד שפגע וביקש מחילה, מכל מקום אינו יכול לעבור. ככה הוא אמר להם. מה? אבל מחילה זה נמחל. מה? נמחל, אבל זה רשום בתיק שלך בשמיים. לא תקבל עונש, אבל הבושה, תראה איזה בושה. פגעת בפלוני אלמוני. אתם יודעים, במחשב לפעמים יש וירוסים. אז יש לך תוכנה שאם נקעת המחשב, זה לאט לאט מוציא את הווירוסים. אבל יש וירוסים, אי אפשר להוציא אותם. התחתנת איתם לכל החיים. אבל לא יכול להוציא אותו. גם אם הוא מנטרל אותו, הוא נשאר על המסך. אתה מנסה למחוק אותו, לא נותן. זאת אומרת, יש עבירות, אפילו שניטרלת את הנזק שהם עשו, עדיין זה נשאר הרושם של זה. הארי הקדוש אומר, כל העבירות שאדם עשה, הכל כתוב לו על המצח. אז מה האדם יעשה כדי שהעבירות האלה לא יישארו לו על המצח? בזמן שהוא בוכה בתפילה, ייקח את הדמעות וימרח אותם על המצח, ככה ימרח אותם, ובמשך הזמן זה ימחק את כל העבירות שאי פעם הוא עשה לפני שהוא חזר בתשובה, שהוא יגיע לשמיים, לא יראו שזה היה אי פעם קיים. כלום. לעומת זאת, אם הוא רק חזר בתשובה, עדיין רואים על המצח שלו את העבירות. ככה זה בשמיים. הסטייפלר בעולם הזה הסתכל על מצח של בני אדם, ידע מי הם. אנשים היו נכנסים אליו עם הכובע על המצח. הורידו את הכובע. לא ניתן לך לראות מי אנחנו. הורידו את הכובע. ככה היה. שמעו אנשים שהיו שם מספרים. תראו דבר אחד. יש מצוות בין אדם למקום. מצוות בין אדם למקום. מה השכר עליהם? אצל הקדוש ברוך הוא. מה השכר? מצוות שאתה עושה. מניח תפילין בין אדם למקום. שומר שבת בין אדם למקום. מנענע על עולב. יושב בסוכה. כל זה זה בין אדם למקום. מצוות שבין אדם למקום לעומת מצוות שבין אדם וחברו. מצוות שבין אדם למקום משלמים לך איפה שהמקום נמצא, כלומר בעולם הבא, בשמיים. מצוות שבין אדם לחברו משלמים לך איפה שחברך נמצא, בעולם הזה. לכן במשנה שאומרים אותה כל בוקר בשחרית, מה אומרים? אלה דברים שאדם עושה אותם בעולם הזה, אוכל מפירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. כל הרשימה שם זה מצוות בין אדם לחברו. תראו איך היצר הרע עובד. רק אמרתי שהדרשה תימשך עוד חצי שעה, 30 איש קמו לברוח. אם לא הייתי אומר את זה, הם היו חושבים עוד 10 דקות זה נגמר, נשאר עד הסוף. בשביל התמונה, עוד 10 דקות, עוד 10 דקות, עוד 10 דקות, פתאום היו שומעים, חתנו, מה בן אדם, אז כבר הם נשארים גם לסליחות. תמיד אנשים אומרים לי באמריקה, למה אתה כל הזמן אומר, עוד 10 דקות מסיימים וממשיך עוד שעה? אני אומר להם, כי זה מרגיע את האדם פסיכולוגית. שהאדם עכשיו הוא כבר יושב שעה וחצי, ועוד הייתה פה דרשה לפניי. אז כשהוא כבר יושב שעתיים בכיסא, הוא מתנוון, קשה לו. להחזיק ראש ועוד בשעת לילה מאוחרת. אז ברגע שהמרצה אומר לו, אני מיד מסיים, דבר אחרון להיום, הוא מקבל כוח. אז הוא לא שם לב, אז נהיה עוד 20 דקות. הוא אומר, נו, אמרת 5 דקות. פתאום הוא אומר, הנה, ממש עוד משפט ואני מסיים, עוד 20 דקות. וככה הוא הרוויח עוד 400,000 מצוות. יותר ממה שאדם חילוני עושה בכל החיים שלו. מי שעכשיו יישב מעכשיו עד הסליחות, כמה מצוות הוא ירוויח, מי יודע? לפי החשבון של החפץ חיים, לא שלי. חפץ חיים עשה חשבון. אדם שלומד תורה, או שומע תורה, כן, שומע כעונה,
600 אלף מצוות ביום של לימוד תורה. שעה 60 אלף מצוות. דקה 1,000 מצוות. למה? אומר 200 מילים בדקה. כל מילה ממוצעת יש בה 5 אותיות בערך. זה כבר בסביבות 1,000 מצוות בדקה. כל עוד מצוות עשה מהתורה, כמו להניח תפילין. כל עוד, כמו להתעטף בציצית. אז אדם עכשיו לומד דקה 1,000 מצוות. שעה 60 אלף מצוות. מעכשיו על הסליחות, חצי שעה, אמרתם רבע לאחד, נכון? חצי שעה, 300 אלף מצוות. שווה לשבת חצי שעה בשביל שיחשב לך בשמיים שהנחת תפילין 300 אלף פעם היום? שווה או לא שווה? אלה שקמו בעולם הבא לעולם לא יסלחו לעצמם. לעולם. לעולם. שומעים? לעולם לא יסלחו לעצמם. איי, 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 איזה פרייר אני. אחד עומד בחוץ, מדבר בטלפון. השני, מעשן סיגריה. השלישי, הלך לבית. כל אחד והסיבות שהוא הולך. אתם יודעים, בשבת, אלה שהלכו להזיז את האוטו, זה עניין של אמונה בהשם. מי שמאמין חזק בהשם, לא אכפת לו לקבל רפורט. הוא יודע, לעולם אי אפשר להפסיד מזה שאני עושה את רצון השם. באתי לשיעור תורה, רפורט קיבלתי, עוד שבועיים השם ישלח לי את הכסף. יבוא עוד קליינט לחנות, וזה מובלע בפרנסה, זה רק עניין של אמונה. אבל אם אתה לא מאמין ואתה מפחד, אתה חייב להזיז את האוטו. אני למשל, כשאני הולך לשיעורים, לפעמים אני מאחר, אין לי ברירה, עכשיו לחפש חניה בניו יורק, זה לא קל. אני מחנה ליד הברז כיבוי, שזה סכנת גרירה. אני אומר, ריבונו של עולם, אתה יודע, אני באתי לפה בשביל לעשות שיעור לקרב יהודים. כסף אין פה. לא מחייבים על השיעור. מחלק להם דיסקים חינם. נסעתי שעתיים לכל כיוון. אז עכשיו אתה תיקח שגררו לי את האוטו שאני אצטרך עכשיו ללכת 7 שעות הביתה ברגל. אני משליך את יעבי עליך. ברוך השם, בלי עין הרע, זה תמיד עובד. לא רפור ולא גרירה. אבל מה, אם בן אדם כל השיעור רועד, וואו, ואתה גורים לי את האוטו עכשיו, את אשר יגור אותי, בא לי. בגלל שאתה פחדן, שלחתי לך את הפקח. אתה לא מפחד, אין לך מה לפחד מהפקח. עניין של אמונה, ביטחון. מי שמפחד על העתיד, אין לו אמונה בהשם. מי שאף פעם לא פוחד על העתיד, החזון איש קבע לעצמו חוק בחיים. אני לעולם לא משתדל פעמיים בשום עניין. רק פעם אחת, פעם שנייה וזהו. לא יותר מפעמיים. כלומר, הוא עכשיו רוצה איזה עסקה לסגור. נגיד שהוא צריך להתפרנס, צריך כסף. מתלפן איזה גביר. שלום רב מוישה. האם אתה חושב שאפשר יהיה לעשות את העסקה הזאת בשבוע הבא? כן, כבוד הרב, בעזרת השם אני אתן לך תשובה. עברו כמה ימים, הוא לא נתן כמובן תשובה, הוא מטלפן לו שוב. שלום רב מוישה, מה בקשר לשיחתנו בשבוע שעבר? כן, כבוד הרב, אין לי עדיין תשובה, בעוד יומיים תהיה לי תשובה, לא מתקשר, הוא לעולם לא התקשר אליו פעם שלישית. חוק בא לי עבור. הוא בא לטיסה, צריך לעלות למטוס, אומרים לו, התבטלה הטיסה, נחפש לך טיסה אחרת. חיפשו, מצאו, יפה מאוד. לא מצאו, לא מחפש פעם שלישית. השם רוצה שאני אשאר פה. ככה הוא חי. שידוך, פעם ראשונה ניסה, לא רצתה הבחורה. ניסה פעם שנייה, לא רצתה. פעם שלישית לא מנסה. אומר, אין. הנה, היא מסכימה. מאוחר מדי. השתדלתי פעמיים כבר, זהו. למה? מה קרה? מה, אסור להשתדל? אני יכול להוכיח לכם שיש דברים שהשתדלתי עליהם בלי סוף. עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, בסוף זה קרה. הצלחתי בסוף. אז אדרבה, הקשנות הוכיחה את עצמה, לא? אם הייתי משתדל רק 5 פעמים, לא הייתי מקבל. השתדלתי 10, קיבלתי. בפעם העשירית, קיבלתי. אז מה אתה אומר? לא, תשתדל רק פעמיים. אתה הורס לעצמך. לא נכון. מי שאין לו אמונה צריך להשתדל גם 50 פעם. והשם ייתן לו בפעם ה-50. אבל מי שהשם יודע שהוא ישתדל רק פעמיים, הוא נאלץ, גם אם הוא לא רוצה, הוא נאלץ לתת לו מקסימום בפעם השנייה, כי הוא יודע שהוא לא ינסה פעם שלישית. כמו אבא ובן. אבא שיודע שהבן שלו בא לבקש כסף בבושה גדולה, הוא רומז פעם אחת.
פעם שנייה, אם לא הבנת את הרמז, הוא רומז קצת רמז יותר עבה, הוא יודע, הבן הזה שלי בחיים לא יבוא פעם שלישית. מכיר אותו, 20 שנה זה ככה. ואבא רוצה לתת לו את הכסף. אז הוא יודע, או יש לי הזדמנות פעם ראשונה או פעם שנייה. אם לא, גמרנו, לא יבוא יותר, לא יתלפן. עכשיו או מחר, זהו. כי ככה הבן הזה משתדל, רק פעמיים. החזון איש אמר, אם השם רוצה לתת לי את זה, פעמיים זה יותר מדי. זהו, יותר מזה אין מה להשתדל. כרטיס לוטו, אדם רוצה לקנות כרטיס לוטו. מותר או אסור? אחד מותר. רק אחד. למה לא שתיים? למה לא כל מיני 20 צירופים, כזה וכזה, 50 אלף מספרים, אלפי שקלים, למה? כל מה שאתה צריך זה לפתוח צינור לקדוש ברוך הוא, שבמידה והוא רוצה לשלוח לך 200 מיליון דולר עכשיו, ולהפוך אותך לאיש הכי עשיר בעיר, שתהפך לגביר, אז פתחת לו דרך, שזה לא יחשב בדרך נס. כי אנשים סוף כל סוף זוכים בלוטו. הנה גם אתה זכית. אף אחד לא יסתכל על זה כמעמד הר סיני, שאיזה פלוני אלמוני זכה בלוטו. אבל אם בן אדם עכשיו קונה 50 כרטיסים, בעצם מה הוא אומר? כמה שאני אקנה יותר, יש לי יותר סיכוי. זה כפירה. אם השם רוצה לשלוח לי, מה הוא צריך יותר מכרטיס אחד? מה הוא צריך? פתחתי לך צינור, הנה קניתי כרטיס. אתה רוצה? הנה, אתה יודע את המספרים. תעלה את הכדורים בהגרלה, את המספרים שיש לי. ואם לא, מה, אז אני אקנה 500 כרטיסים. מה, אם אני לא מגיע, אני לא יעזור כלום. מה? אם זה שלי, מספיק כרטיס אחד, דולר. לא שלי, מה אני אקנה 50, 100 כרטיסים? מה, סתם כפירה. רבן ציון אבא שאול, תראו באור לציון. אחד מותר, לא יותר. יותר זה כבר כפירה. תדעו לכם, אדם ירא שמיים. אם הוא קונה כרטיס אחד, יש לו סיכוי הרבה יותר גדול מאם הוא קונה 20 כרטיסים. וזה שהוא קנה 20 כרטיסים, הוא הרס לעצמו. אולי אם היה קונה אחד, השם כן רצה לשלוח לו. אבל עכשיו שהוא נכשל באמונה, השם אמר, לא מגיע לך. אין לך אמונה בי. יש לך אמונה במספרים, בכרטיסים. ככה זה העולם. ככה זה העולם. אדם שמחליט, אני עובד מקסימום 8 שעות ביום. אני רוצה ללמוד תורה 4-5 שעות ביום, חייב. אם לא, אני נופל, מה? שעתיים בוקר, שעתיים ערב, חייב ללמוד תורה, חייב, בקביעות. קובע עיתים לתורה, עשה תורתך ומלאכתך הרי. התורה אצלי השם מעל הכל, מעל לחתונות, מעל לבר מצווה, מעל... יש איזה אחד פה בבני ברק, הוא מלמד שיעור לבעלי בתים כל ערב משמונה עד עשר, ומשמונה עד תשע, כל ערב, באים מהעבודה, ישר יושבים ולמד אותם. יום אחד הוא אמר להם, מחר אתם יודעים שאני לא יכול לבוא, הבת שלי מתחתנת פה בבני ברק. מחר אין שיעור, אבל אני רוצה שכולכם תבואו ותלמדו ביחד, זוגות זוגות, חברותו, תחזרו על החומר. אמרו, אל תדאג, תהיה רגוע, נחזור על החומר. לא יהיה ביטול תורה. למחרת, פתאום הוא מופיע. 7:55, הוא בא עם חליפה, עניבה. הופיע לשיעור. אומרים לו, מה, לא אמרת שאתה לא בא היום? הוא אומר, תראו, אני הלכתי לחתונה של הבת שלי. אמרו, 8 הרב יהיה, אין רב, אין חופה, אין כלום. כבר אני עושה חשבון עד שהרב יבוא. עד שיכתבו את הכתובה. עדים, תמונות, כל זה, עד שילכו כולם עם החתן והכלה, עד שהם יבואו לחופה, עד שיסתדרו, יש לי לפחות שעה זמן. זה שני בלוקים מפה, בבני ברק. איך אני אפסיד שיעור? בלילה של החתונה של הבת שלו, הוא לא ויתר על השיעור. זה בלבית שהוא עבד השם אמיתי. זה יהודי לתפארת. אפשר להיות כזה יהודי, לפעמים מדרגתך יותר מאחד שלומד כל היום בישיבה. שמאכילים אותו ומשקים אותו, וההורים שלו תומכים בו, ההורים של אשתו. לפעמים אדם כזה שהוא עובד לעמל כפיו, ובעבודה יש ניסיונות קשים מאוד מן התורה, אם זה חוסר צניעות, אם זה גנבות, אם זה לרמות לקוחות, אם זה עצבים, אם זה חוסר סבלנות, קליינטים שמשגים אותך, או לשון הרע, או כל מיני דברים, או תמונות שאני יודע מה, בעבודה הן לא כל כך צנועות. יש איזה אחד ישראלי, הוא חזר בתשובה והוא עובד באיזה משרד ממשלתי, הוא ועוד איזה פקידה באותו חדר. שמעת את הסיפור הזה או לא? אז היא באה, האישה הזאת, מי שמע? שני אנשים מתוך הרבה, בסדר, אפשר לחזור על זה.
אז הוא בא בא כל יום לעבודה, ויושבת שלושת רבעי ערומה מולו. הוא לא יכול להרים את הראש. בעל תשובה, שמנסה לשמור על העיניים. ביקש ממנה יפה, אולי תלבשי צנוע, תכבדי אותי, אני בעל תשובה. מה זה ענייני? זה שאתה מטומטם, זה אומר שגם אני צריכה? מה זה ענייני? אתה פנאט קיצוני איראני. אני לא מאמינה בשטויות שלכם. אתה אל תגיד לי מה לעשות, זה לא, אין כאן כפייה במדינה הזאת. חיה ותן לחיות. תתלבש אתה איך שאתה רוצה, ואני אתלבש איך שאני רוצה. אמר, טוב, מה, ביקשתי יפה, לא עוזר. בא לרב, אומר, כבוד הרב, רק תגיד לי להתפטר, אני מיד מתפטר. אני מרוויח 10,000 שקלים, מפרנס את המשפחה מהעבודה הזאת. תגיד לי שאסור לי לעבוד שם, אני הולך עם ביטחון בהשם, אני מתפטר. הרב אמר לו, תראה, לפני שמגיעים לנקודה הזאת שצריכים להתפטר, בוא ננסה איזה משהו. תלבש מחר בדרך לעבודה את החליפה הכי גרועה שיש לך, שהיא כבר קרועה, מקומטת, שאתה צריך לזרוק אותה במילא. בדרך תעצור בתחנת דלק, תשפוך דלק על כל החליפה. ככה, תציף את החליפה בדלק. תיכנס למשרד על הבוקר, היא איך שהיא תריח את הדלק, היא תתעלף. מה זה? תגיד לה, זה הבושם החדש שלי. מהיום והלאה, זה מה שאת הולכת להריח פה כל יום. היא תתחיל להשתגע, מה פתאום? אי אפשר כזה דבר, זה לא נורמלי. תגיד לה, חי ותני לחיות. מדינה חופשית, אין כאן כפייה. ככה תגיד לה. היא כבר תבין את הרמז וכך היה. ככה הוא ניצל. היא אמרה לו, בסדר, הבנתי, הבנתי, אל תדאג. אני אתלבש לכבודך כמו רבנית. ובאמת ככה הוא ניצל, לא הפסיד את מקום עבודתו. מצוות בין אדם למקום משלמים בעולם הבא, שם עולמו של הקדוש ברוך הוא. מצוות שבין אדם לחברו משלמים בעולם הזה, שם מקומו של חברו. והמשנה במסכת פאה שקוראים אותה כל בוקר בשחרית, מה אומרים? כל המצוות שמה, שלום בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, השכמת בית הכנסת, כל מצוות בין אדם לחברו. האם המצווה האחרונה במשנה היא גם כן בין אדם לחברו? כתוב בסוף, ותלמוד תורה כנגד כולם. תלמוד תורה זה בין אדם לחברו או בין אדם למקום? יפה מאוד. יפה מאוד, חזק אתה. אתה היחיד שלא נפלת בפח. כולם צעקו בין אדם למקום. או שתקו, שתיקה כהודיה. זה באמת בין אדם לחברו. מה ההבדל בין לימוד תורה לתלמוד תורה? לימוד תורה זה לומד לעצמך, תלמוד תורה זה מלמד אחרים. בין אדם לך, יש חסד יותר גדול מללמד יהודים תורה? אתה יודע מה זה ללמד יהודים תורה? קודם כל מה שאמרתי לכם עם החשבון של החפץ חיים, אתה בא לשיעור תורה, יושב שעתיים, הרווחת 120,000 מצוות בממוצע, בערך, פלוס מינוס, 120,000 מצוות. כמה הדרשן הרוויח? 500 איש, כפול שעתיים, זה 1,000 שעות, כפול 60,000. כמה זה 500 כפול 60,000? 30 מיליון מצוות. בדיוק 30 מיליון מצוות. חשבון גס. בוא, איך הרב מאיר אליהו היה פה? עשה לכם לא כולם יכולים לעשות שיושית בחשבון, הם אומרים. על מה דיבר כבוד הרב? בפניי. אלול. אלול? מה, שיעור מוסר או שיעור בקיאות? מה היה? מוסר? גם וגם. וואה, ערב של 3-4 שעות מוסר. איזה יופי. תחשבו מה זה. איזה דרך לפתוח את חודש אלול. עוד רק התחיל החודש, כבר עשית 200,000 מצוות. חילוני שחזר בתשובה ולא לומד תורה. כמה מצוות עושה ביום? קם בבוקר, אני מדבר מצוות מהתורה, לא דרבנן, ברכות השחר זה דרבנן. קם בבוקר, מגיע לבית הכנסת, תלית מצווה אחת. תפילין של יד, תפילין של ראש, 3 מצוות. ברכת המזון אחרי הפת שחרית, 4 מצוות. קריאת שמה של הבוקר בתפילה, 5 מצוות. נגיד שעכשיו סוכות, נהנה על אולב, לא, זה בעצם דרבנן, זה רק ביום הראשון דור הייתה. 5 מצוות. בלילה, 5 מצוות.
נתן צדקה בתפילה, ויברך דוד, שם, באו קצת עניים, נתן לכל אחד איזה כמה שקלים, עשה עוד 10 מצוות. נו, 30 מצוות ביום מן התורה, ומרגיש מה זה טוב. וואו, איזה יום היה לי. 30 מצוות. כמה זה בחודש? 900 מצוות. בשנה, 10,000, 11,000 מצוות, זהו. בשנה. 70 שנה של חיים, לא 70, כי תוריד מבר מצווה והלאה, 60 שנה של חיים. 60 שנה כפול 11, כמה זה? 660,000 מצוות, זהו זה. זהו. ואתה עושה את זה ביום בישיבה. לך אצל הרב אלבז בור החיים עכשיו, תשב שם משמונה בבוקר עד 7 בערב, כבר עשית מה שעשה הבעל תשובה הזה ב-70, 60 שנה של חיים, ביום אחד. שווה לשבת בישיבות. במיוחד אלה שמובטלים. מה אתה עושה בבית? מה עושה? יושב רואה כדורגל? מה אתה עושה? יושב בחוף הים, מקבל דמי אבטלה? בסדר, אז קח את הדמי אבטלה ורוץ לישיבה, מה? אדרבה, דרך אגב, תדעו לכם דבר אחד. אם אתם רוצים להצליח בעסקים, תלמדו תורה. למה? שני סיבות. א', זה מתברך מן השמיים. כתוב מפורש שהתורה זה הברכה. אבל אם יש לך חנות ואין קליינטים, לא באים קליינטים, מיד איך שתתחיל ללמוד תורה, תראה איך נכנסים קליינטים. אני היה לי פעם חבר, הוא עלה בינתיים לארץ, תימני אחד, קראו לו מנשה. הוא עשה בינתיים עלייה לארץ, בשיעור שעשיתי לפני חודשיים וחצי, הוא בא ליהוד, הפתיע אותי, אחרי זנים שלא ראיתי אותו. המנשה הנחמד הזה, היה לו מסעדה בקווינס, בניו יורק. מסעדה תימנית על האש וכו'. אז המנשה הזה, כשאני הכרתי אותו במסעדה, היו לו 2.5 יתושים. באים ביום, זהו. היה זוג אחים תאומים שגרים בבניין, יורדים, אוכלים מנה פלאפל. היה איזה תימני אחד שכל היום יושב עם עיתון ושותה קפה אחד אחרי השני. לא היה קליינטים. כל פעם שבאתי אליו למקום היה ריק, לגמרי ריק, שעות ערב, שעות של מסעדות מפוצצות, ריק לגמרי. יום אחד הוא אומר לי, אני רוצה שאתה תחבר אותי לבנק, שאני אקבל כרטיסי אשראי, אולי באמת הביזנס יתעורר. אמרתי לו, מה, אתה באמת מאמין שאין לך ביזנס בגלל שאתה לא מקבל כרטיסי אשראי? הוא אומר לי, כן, כן, כבר שאלו אותי כמה פעמים. טוב, הקליינט רוצה, נותנים לו מה שהוא רוצה, הבאתי לו מכונה של כרטיסי אשראי. לא ידעתי שבזה שאני אביא לו את המכונה, הוא בעצם נהפך לאשתי השנייה. למה? הוא רוצה להחליף נייר, הוא מטלפן לי, איך מחליפים נייר? הוא רוצה עכשיו לטלפן לבנק, מה המספר? נתתי לך, רשום שם, בוא, תבוא, תראה לי. קיצור, כל יום הייתי צריך לבוא לשם, לתת לו שירות. עכשיו, כשאני באתי לשם, היה שני התאומים האלה, גם מובטלים, אין להם עבודה, אותו פרצוף היה להם. אותו פרצוף, בדיוק ככה, התחלתי לדבר איתם דברי תורה. דברי תורה, ההוא התימני שהיה עם העיתון והקפה והסיגריות, הוא לא מעוניין, לא היה מראה פנים, אבל אלה יראו פנים, שני התאומים האלה. לאט לאט התחלתי לדבר איתם דברי תורה, הם אמרו, אתה יודע מה, יש לנו כמה חבר'ה, אולי נביא אותם, כל ערב שאתה חוזר מהעבודה, תעצור פה, נביא את החבר'ה. הביאו לי 4 אנשים, הם היו אוספים כסף מהמכונות של הפוקר, אז היו מכונות של פוקר, הימורים. הישראלים היו כמובן ידם בכל ויד כל בם, שמו מכונות של פוקר, אנשים באים לאמר, הישראלים גורפים 60,000 דולר בשבוע רווח, בלי לעשות כלום. והישראלים האלה היו קולקטורים, הולכים לאסוף את הכסף. אבל איזה יום הם הולכים לאסוף את הכסף? שבת. אז אני מדבר עכשיו, אלה התאומים הביאו אותם, אני נותן להם עכשיו דרשה ל6 חבר'ה. נהיה כבר שיעור במסעדה. אני אומר להם, למה דווקא שבת? תלכו יום ראשון. יום ראשון גם חופש. לא, הבוס לא מסכים. היה בוס מאפיונר ישראלי. אז בימים ההם אף אחד לא היה לו פלאפון, אפילו לא בניו יורק. רק הבוס הזה היה לו 2 פלאפונים ענקיים בכיסים, פלאפון היה עולה אלפי דולרים, פלאפונים מגושמים, לא כמו היום קטנים כאלה בכיס, מגושמים גדולים, היה לו 2, מאפיונר. יום אחד אני מגיע למסעדה, מחכה לי המאפיונר בחוץ, שאני לא ידעתי מי הוא. אני רואה אחד, ג'קט אור, ככה, מסתכל עליי, אתה מזרחי? כן. תפס אותי ככה בחולצה. שמע טוב,
אתה לא מכיר אותי, אבל אם אתה תכיר אותי, אתה תצטער על הרגע שתכיר אותי. מכירים את העבריינים, איך הם מדברים? אתה תפסת פה את ארבע חבר'ה שלי שבוע שעבר, שטפת להם את המוח, הם באו משגעים אותי, לא רוצים לעבוד בשבת, רוצים... אל תשנה לי את הביזנס. שבת זה היום שעושים את הכסף. אמרתי לו, מה אכפת לך שהם ילכו יום ראשון? מה ישתנה? אני לא מבין. תחליף לי יום ראשון, כל יום ראשון ילכו לאסוף. תגיד לי, אתה הבוס שלי? מגיל, בן אדם מגיל. אתה תגיד לי מה לעשות? אתה משלם להם את המשכורת? אמרתי לו, למה? אתה משלם להם את המשכורת. עכשיו, אני לא כזה אמיץ. למה הייתי אמיץ? כי זה רחוב ראשי. עוברים 1,000 איש בדקה שלה. לא יעשה, ארפיץ לי פה ליד כולם. אז אני הייתי אמיץ בגלל שזה היה ברחוב. אם היה תופס אותי בסמטה. טוב, אז עכשיו אני ברחוב, אז אמרתי לו, למה? אתה משלם להם את המשכורת. אלא מי? סבתא שלי? אני לא אשכח את השיחה איתו, מילה במילה. נדברים איתכם. זה היה לפני אסון התאומים. זה היה 2002. נדבר לכם מעל 15 שנה. אז אני אומר לו, למה? אתה משלם להם את הכסף? את המשכורת? אני אומר, אלא מי? סבתא שלי? אז אני אמרתי לו, הקדוש ברוך הוא מאכיל אותך, והוא יאכיל אותה, והוא לא צריך שתעבוד בשבת כדי להאכיל אותך. די, די עם השטיות שלכם אתם, עזוב אותי, אל תדבר איתי על דת. אל תדבר איתי על דת. אני מזהיר אותך. עוד מילה אחת אתה מדבר עם הפועלים שלי, אתה גמור. אני אמרתי לו, אני מזהיר אותך, שאם הקדוש ברוך הוא עכשיו ישמע מה שאתה אומר, הוא יסגור לך ככה את הנחיריים לשתי דקות ויחנוק אותך, יערוג אותך במקום עם כל הכסף שלך. אז הוא כבר נגעל ממני, שונא דת. הלך. ובזה נגמרה השיחה. באמת כבר לא ראיתי אותם אחרי. פעם אחד מהם הזמין אותי לאיזה חנוכת בית, הלכתי, פגשתי אותם באיזה שיעור, באמת הם התחזקו לאט לאט, הבחורים האלה. בינתיים, כיוון שאני כבר בא למסעדה הזאת, שהיו מגרשים שם זבובים, פתאום אני רואה, באו כמה, שתפסו שולחן, תפסו עוד שולחן, עוד שולחן, מסעדה עם 50 מקומות, 50 מקומות ישיבה. יום אחד אני מגיע, אני אומר, טוב חבר'ה, אין שולחן. החבר'ה שלי, אנחנו מחפשים שולחן לשבת. מצאנו שולחן, ישבנו, בא אליי המנשה הזה, אחי, מכילה, אני צריך את השולחן. אמרתי, השטן, בשביל שלא יהיה פה שיעורי התחזקות לחילונים, מוכן שהתימני הזה ימלא את כל המסעדה, כל השנה, רק שלא יהודי אחד יחזור פה בתשובה. זבובים לא היו שם לפני, זבובים. השתגעתי, איזה מסעדה מתה, מת לגמרי, דממה שם, דממה. אבל מה, רק שלא התחזקו שם, כך קליינטים, פנה את המקום, שלא יהיה מקום. בקיצור, חלפה שנה, אומרים לי, יש מסיבת חנוכה במועדון גדול מאוד של ישראלים, משהו, מועדון לילה גדול, מפואר. מסיבת חנוכה, שכרנו את המקום, תבוא. טוב, אני רואה, זה על גבול ברוקלין, מנהטן. רואים את כל המגדלי התאומים, את הנוף, זה על המים, מי שמכיר את ניו יורק. אני מגיע למסעדה, יושבים בשולחן, חנוכה. כל הישראלים, מסיבה. בשולחן שלי יושב איזה אחד שהוא פעיל של ארגון של תשובה הרבה שנים. אומר לי, אני רוצה שתכיר את בעל המסעדה. קורא לו, בוא! הוא מגיע, תכיר בבקשה הרב מזרחי. אני מסתכל עליו, מי אני רואה? ההוא עם הפלאפונים, המאפיונר. אמרתי, לא רק שהוא עוד חי, עוד מאז הוא גדל עוד יותר. בקיצור, אני רואה לא רק שהוא לא התמוטט ההוא, עוד גדל, גם קנה מועדון לילה. טוב, הוא עשה את עצמו לא מכיר אותי, אני עשיתי את עצמי לא מכיר אותו, נשכח העניין. חלפו להם עוד כמה חודשים, יום אחד אני מקבל טלפון, בחורה ישראלית, שלום, קוראים לי כך וכך, הפנו אותי אליך בקשר לשידוך. אולי אתה יכול למצוא לי שידוך, אני מתחיל לברר מי זאת, את שומרת מצוות? לא בדיוק, איך אני אמצא לך שידוך? מי אני אמצא לה? אני מתעסק עם בעלי תשובה, אנשים שחוזרים בתשובה, אני מוצא להם שידוכים, אם אני יכול למצוא להם, זה גם לא קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף. מה פתאום אני אמצא לך? מה, שתעשי עבירות איתו? על הגב שלי, על חשבוני. הכל אני צריך להיות אני המתווך.
תוך כדי שאני מדבר איתה, היא אומרת לי, אולי יש לך קשרים לעזור לי למצוא עבודה? אני מלצרית במסעדה יפנית. הבוס שלי זה זה וזה, שזהו המפיונר הזה, הוא עכשיו בהתמוטטות כלכלית, הוא פושט רגל והוא אמר לי שהוא סוגר את המסעדה בסוף החודש. הוא הפסיד כאן מאות אלפי דולרים. והיה לו מועדון לילה שהיה גורף הרבה כסף, ויום אחד התמוטטו מגדלי התאומים, וזה היה בדיוק ליד, סגרו שם את כל האזור, המשטרה, FBI, חודשים לא היה אף אחד נכנס, הוא פשט רגל, הלך המועדון, הלכה המסעדה, בינתיים אז היה ראש העיר של ניו יורק, ג'וליאני, פיצץ את כל המכונות פוקר, שלח שוטרים עם מקלות בייסבול, שברו את כל המכונות, מתוך חודש, הקדוש ברוך הוא גמר עליו בכל המישורים, היה מרוויח מאות אלפי דולרים בחודש, התמוטט עד פת לחם. בדיוק מה שאמרתי לא קרה. למה? אתה מאלץ יהודים לעבוד בשבת ואתה חושב שאתה מביא את הכסף. מי מתן להם את הכסף? אתה? ומי אתה? הכל הקדוש ברוך הוא. כפר בהשם ככה, בום, צעק. האדם כופר בהשם, אז זה רק עניין של זמן עד שהוא ישלם את המחיר בסוף. לפעמים השם יש לו הרבה סבלנות, הרבה יותר מאיתנו. תדעו לכם, יש הרבה אנשים בעולם מקפידים לא לעשות רע לאף אדם. אני לא אוהב לצייר אנשים, לא אוהב לעשות רע, אבל גם לא עושים שום טוב לאף אדם. צריך לעשות טוב, לא רק לא לעשות רע. לא לעשות רע זה חשוב מאוד, אבל צריך לעשות חסדים. צריך לעודד, צריך מילה טובה, צריך לעזור בצדקה. שומעים? חודש הרחמים והסליחות, אנחנו מסיימים עכשיו בעוד דקה את השיעור הזה, ונכנסים פה לסליחות. אל תיקחו את זה כדבר כמובן מאליו. חבל, כל יום, שעה, שעה, תנצלו את הזמן. תפילות, סליחות, לימוד תורה, צדקה. כל הדברים האלה, תשובה, צדקה ותפילה, מעבירים את רוע הגזירה. תודה רבה למארגנים הנפלאים שארגנו כזה ערב פה.